אנחנו עומדים פה בגלל שסגרו לנו שלושה כבישים בכפר ויש לנו בעיה ויש סכנה ויש הרבה מן דברים לא טובים יש בלגן, אין בלגן, שמים בו מחסום רוב הבתים אתמול ריססו עם החומר המסריח הזה, הלכלו שזרקו לבתים אנשי סבל, תאמין לי, הייתי בבתים שהבנות שלהם, בנות 5 ו-6 שהשתינו בבגדים ודי כבר, ובאנו בדרכי שלום, עם שלטים, בלי אבנים, בלי כלום, רק לדבר והתוצאה כאן שהמשטרה בכלל אין לה כוח אני נכנס לכפר לעשות סדר זה שכל הכפר מכיל, כל הנערים המיוצים עשרות, בקבוקי תבערה ממש שעשוע בשטחים יורים עליהם נשק חי בדברים כאלה זה נשק חם, בקבוק תבערה זה נשק חם אם לא הבנת זה הורג אז תעצור אותו זה הורג תפוס אותו, הוא לא אני, מה אני עשיתי אתה יודע מה, יש תקציב לעיסאוויה 400 מיליון שקל נכון, מוכתר? אמרתי לו שהיינו כל הכבוד, עשית מסלול לאופניים לילדים שלי אין מסלול ללכת בכביש אני לא הבאתי ילד לחיים בשביל שימות בשביל שיחנק מגז אני רוצה שיהיה שילמד, שיהיה מנדס, שיהיה רופא זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה לילד ימות אתה מה זאת? ואנחנו לא אחראים לזה, אנחנו רוצים לחיות, צריך להעניש את כולם. לא להעניש את כולם. זה לא להעניש אותי, לא להעניש אנשים שרוצים לחיות חיים. זה הכל הנקודה, גבי. זה הכל.